מה התפזרתם לי עכשיו? אני אבוא אליו, אני אבוא אליו. אוקיי. נורא, אתה רוצה לטוס לבד? כן, ביחד? כן, ביחד. הסקי זה heavy, מה אתה אומר? אני רוצה ביחד או מה? אני מבין שלא. הוא טס ליר. למה? בגלל שמיים. וואי, קשה לי לראות אותו שם בצל. כן. וואו, היית עושה את זה. וואו, מה זה? מה עשית פה? בלבלת אותי לגמרי. אתה לא מספיק מהר בשבילי. כן, לא, אני צריך להיות אחורה יותר. תקל, תצא למה אתה עושה? לא צילמת אותי. כן, עכשיו אני עובר אליך. איפה אתה? עשיתי לך לופ. אה, הנה. תסתכלת לא פשוט. תרבית, זה הזמן שלך עכשיו. זמן מסך, נאוריי. וואו, ברח לי. ברח לי. טוב, אני קרוב ודאי אליך, הנה עכשיו. יש לך זמן מסך, נאוריי. הנה עכשיו. זמן מסך, מה זה? וואי, איזה נוף של הירח יש. ראית את הרול עם הירח? כן, ממש. בול. תפסתי את זה. עוד מעט איתי ירד עם העגלה שם. איתי, איתי. לא ראית? איתי גו הום. הוא יורד מהירח. יאללה, סע, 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 סע. גדול. ועכשיו למעלה. נאוריי, אני בא אליך, איפה אתה? יאללה, נאוריי. הורדתי את המשקפיים, שם לא ראיתי אותו. תעשה עוד משהו, נאוריי, אני איתך. יפה. הנה, נעשה משהו. לנדין! I'm landing. No, he's landing first. Me? Me too. Oh, okay. Who's landing? Okay, I wait, I wait. Land. תעשה לו קודם. כן, אני עושה לו. אני עכשיו עליך. לא, קודם קודם. כן. Let me know when clear I need to land, okay? Go ahead and land. Okay. Oh, can I land too? No, well, I got to land right after. Landing. Oh, you're right there. Landing now. Okay. איפה אתה, נאוריי? I land. Somebody's in the really end. You're good. Yeah, you're good. I land. Can I land? Yeah. Go ahead, land. I'll come off the runway. Hey, let him land. Yes. Okay. Here, taxi down the center. Go down the center. That's that. Hello. Good job. Go thank you very much. Nice. No, בלבלו אותי פה כל ה... אם אני מסתכלתי, כל המטוסים. מה קורה, נוראי?